הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה, והיא איך התורה היהודית ואיך הדת היהודית, או בכלל איך הדתות שבעולם, איך הן מסתדרות עם הנושא של אחדות המציאות. מה זאת אומרת? מצד אחד אנחנו כל הזמן חוזרים ואומרים שהכל אחד, שהכל אחד, שגם הרע זה טוב, שהרע אפילו יותר טוב מהטוב, שמצד האמת אין הבדל מטוב לרע, שמצד האמת כמו שאפשר להגיד שהטוב יותר טוב מהרע, אפשר להגיד שהרע יותר טוב מהטוב, אפשר להגיד שהרע, שהטוב יותר רע מהרע וכו' וכו'. מצד אחד אנחנו אומרים שכמה צריך להגיע לאחדות של טוב ורע, מצד שני, כל הרעיון של התורה, של הדת, של השכל האנושי, זה בעצם שיש טוב ורע, שיש הפרדה בטוב ורע, והשאלה היא בעצם איך שני הדברים האלה מסתדרים. ונחדד את השאלה עוד יותר, והיא איך בכלל מסתדר הנושא של מצוות או עבירות כדרך להתקרב לבורא. הרי שבעצם מהות השאלה זה בעצם מה שייך בכלל להתקרב לאלוהים. הרי אם הכל אחד והוא עושה דרכך את הכל והכל קורה ממנו והכל אחד מוחלט ואין אתה והוא ולפני ואחרי הבריאה זה בכלל אחד, אז מה בכלל שייך לומר תנסה להתקרב אליו? לאיפה אני אנסה להתקרב? הרי אני והוא זה בכלל אחד. מה שייך בכלל להתקרב אם אתה אחד? זאת אומרת, זה כמו בן אדם שינסה לשכנע את עצמו שיש פה רק יד אחת. זאת אומרת, ברור שיש פה רק יד אחת. אם אתה מתחיל להגיד שיש פה רק יד אחת, אתה אומר, תדע לך, יש פה רק יד אחת. אם בן אדם מספיק פעמים ינסה לשכנע מישהו שיש פה רק יד אחת, בסוף הוא אולי יחשוב שאולי באמת יש פה שתי ידיים. ברור שיש פה רק יד אחת. למה אתה צריך לשכנע שיש פה רק יד אחת, אם בכל מקרה יש פה רק יד אחת? זאת אומרת, ברגע שאתה והבורא זה אחד, אז מה שייך שאתה תתפלל אליו, תודה לו, תבקש ממנו, תבקש ממנו סליחה, תתנצל? הרי הטוב והרע זה אחד. מה שייך בכלל הרעיון של לנסות להתקרב אליו, זה בכלל אחד. עצם זה שאתה מנסה להתקרב אליו, אתה בעצם מרחיק את עצמך ממנו. כי כשאתה אומר, אני רוצה להתקרב אליו, מה בעצם אתה אומר? אתה אומר, יש אני והוא, יש נפרדות, אז איך תתקרב אליו? הרי להתקרב אליו פירושו, להפסיק לרצות להתקרב אליו. אם תתקרב אליו, אלוהים מנסה להתקרב לעצמו, לא מנסה להתקרב לעצמו, הוא זה הוא עצמו, למה הוא לא צריך להתקרב? עכשיו, אם לא יהיה לבן אדם גאווה בכלל, והוא יתבטא לגמרי, אז מה שייך, אז הוא בעצם מתאחד עם אלוהים, ואז הוא מפסיק לרצות להתקרב לאלוהים. זאת אומרת, שכאשר האדם נניח מצליח להתקרב לאלוהים, בסוף הדרך הוא בעצם מפסיק לרצות להתקרב לאלוהים. כי אחרי שכבר התקרבת, אז אתה מפסיק לרצות להתקרב. בהנחה שהצלחת להתקרב בשלמות, אפשר להגיד שאי אפשר, אבל בהנחה שהצלחת להתקרב בשלמות, אז הביטוי של התקרבות בשלמות לאלוהים, פירושו שאתה מפסיק לרצות להתקרב לאלוהים, כמו שאלוהים לא מנסה להתקרב לעצמו, עד רבה. מה אלוהים עושה כל הזמן? מנסה להתרחק מעצמו, למה? כי הוא בורא את העולם. הוא מרחיק את עצמו מעצמו, הוא לוקח חלק מעצמו ומצמצם אותו ומרחיק אותו ממנו. זאת אומרת, אלוהים בכלל מתעסק ולנסות להרחיק את עצמו מעצמו. הוא לוקח חלק מעצמו, לוקח את עצמו, מצמצם את עצמו ויוצר את העולם. ואדרבה, אם אתה רוצה להתקרב לאלוהים, תפעל כמו אלוהים. למה אתה מתנגד אליו? הוא מנסה להרחיק אותך ממנו ואתה מנסה להתקרב אליו, זה לא הגיוני. אם אלוהים היה רוצה שכולם יתקרבו אליו, אז הוא מלכתחילה בכלל לא היה בורא את העולם. למה שהוא יברא את העולם? הוא יכול להשאיר את כולם, את הכל באחדות איתו. ואז ממילא, לא, בכלל לא יצטרכו להתקרב אליו. ונניח שהוא היה רצה מסיבה כלשהי לברות העולם, טוב, הוא יכל לברות העולם כשכולם כבר קרובים אליו, אבל לא עשה את זה, הוא ברא עולם, הרחיק את עצמו מעצמו, צמצם את עצמו, ונתן לך שכל להתרחק ממנו. זאת אומרת, שמה הוא רוצה? הוא רוצה שתתרחק ממנו, אז למה אתה מנסה להתקרב אליו? א' כל, אתה לא יכול להתקרב אליו, כי אתה והוא זה אחד. אז אם אתה והוא אחד, ברגע שאתה מנסה להתקרב אליו, זה כמו לנסות לשכנע מישהו שאין פה פיל. ברור שאין פה פיל. אם אתה מספיק פעמים תגיד שאין פה פיל, בסוף עכשיו הוא שאולי יש פה פיל. זאת אומרת, אם אתה מספיק פעמים תגיד שאתה רוצה להתקרב לאלוהים, עוד אולי בסוף עכשיו הוא שאתה באמת רחוק ממנו. אבל אתה בכלל לא רחוק ממנו, מה שאתה להתקרב אליו. כי כל המקום שלנו, כל המציאות שלנו, היא בכלל נמצאת בתוך מחשבה שלו. אז מה שאתה להתקרב אליו, אתה בכלל בתוכו, כאילו, מה, לאיפה תתקרב? אתה והוא זה בכלל ישות אחת. מה תתקרב? לאיפה תתקרב? ובזה שאתה מנסה להתקרב, אתה בעצם מרחיק את עצמך. ומצד שני,
זה א', כל, זאת אומרת, אתה לא באמת יכול להתקרב, כי אתה כבר קרוב. ואם אתה מנסה להתקרב, אתה בעצם מושת רחוק. זאת אומרת, בעצם הרצון שאתה להתקרב לאלוהים, בעצם בזה אתה מרחיק את עצמך ממנו. ודבר נוסף, הרי אלוהים עצמו רוצה שתתרחק ממנו, כי עובדה שהוא ברא אותך עם, עם רצון ל, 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 של צמצומים, לא רצון של אינסוף. אלוהים רוצה שלא תתגבר על הרצון שלך, למה? הוא נתן לך רצון. אם הוא רוצה שתתגבר עליו, הוא בראש לא נותן לך אותו. מה? מה הסיבה? מה התכלית הסופית שאלוהים רוצה להגיע בסוף? אם הוא בסוף רוצה להגיע למצב שלא יהיה לך רצון, שתרצה רק אותו, אז למה בראש הוא נתן לך רצון נפרד ממנו? וכמובן שיש את הטיפשים שאומרים שאלוהים הוא ישות נכה, שהיא לא כל יכולה, ושהוא לא מסוגל לעשות רק טוב, ושהוא היה לו מאוד קשה לעשות רק טוב, אז הוא אמר, טוב, תראה, הם יתביישו אם אני אעשה להם טוב. כי בן אדם מתבייש שעושים לו טוב, אז אני אברא להם גם יצר רע, כדי שהם יתגברו עליו, אז אני אתן להם שכר. בקיצור, אנשים שחושבים שאלוהים הוא מצומצם וטיפש כמותם. ולכן הם חושבים, ולכן הם ציעו את המושג נעמה דקיסופה, לחם הבושה. אלוהים לא יכול לתת לך ישר טוב, למה? כי אם הוא ייתן לך ישר טוב, אתה תתבייש. זאת אומרת שאלוהים לא מסוגל לגרום לך לא להתבייש. הוא לא מסוגל לתת לך טוב אמיתי, הוא חייב שאתה תתאמץ, ואם תתאמץ, אז הוא גם יזמבר אותך ב-99%, הוא גם יעביר אותך מסלול איסורים לפני שהוא יכנס אותך לגן עדן, אם בכלל תזכה לשם, וגם שם, בתכלס בינינו, גם הגן עדן זה מקום רע, כן? אבל זה כבר דיון אחר. בכל מקרה, אבל מה התכלית הסופית? אם אלוהים רוצה שיהיה לך טוב, אז הוא ישר לא עושה טוב, לא, אבל הוא רוצה שתתרחק ממנו, לכן הוא ברח רחוק ממנו. בכל מקרה, והשאלה נשאלת היא, זה בעצם איך? וכמובן שהשאלה הזאת גם כן מוגדרת כשאלת הבחירה והידיעה, כי הידיעה של הבורא פירושה שאלוהים יודע מה יהיה. למה אלוהים יודע מה יהיה? למרות שמצד אמת אלוהים לא יודע מה יהיה, כי הוא עוד לא החליט מה יהיה, כן? אבל נניח שהוא יודע מה יהיה, למה הוא יודע מה יהיה? כי הוא עושה את זה. אם הוא עושה את זה, אז ברור שהוא יודע מה יהיה, אבל הוא עושה את זה. אז אם הוא יודע מה יהיה, כי הוא עושה את זה, אז מה שייך לומר שאתה בוחר, מה שייך להגיד לך, תבחר ככה, תבחר ככה, אני בחרת בחיים. מה זה בבחרת? הרי הוא גורם לי לבחור. נכון שיש לי בחירה חופשית, נכון שאני חווה שאני בוחר, אבל מי עושה לי שאני אחשוב שאני בוחר? מי גורם לי להיות קיים? מי גורם לי לרצות? מי גורם לי לחשוב שאני בוחר? מי גורם לי לחשוב שאני חושב? מי גורם לי לחשוב שיש אלוהים? זה אלוהים עושה, הרי כל זה התהוות שלו, אז מה שייך לומר בכלל בחירה והדיעה? יש פה סתירה. ובעצם השאלה היא איך מסתדר התורה היהודית והתורה הסינית והתורה הפורטוגזית וכל התורות בעולם, איך הן מסתדרות בעצם עם תפיסת האחדות של המציאות של הטוב והרע? והתשובה היא שזה לא מסתדר. מה לעשות? לא מסתדר, לא כל דבר בעולם מסתדר. עכשיו, ואני אחדד. זה נכון שמהיבט מסוים כל הדברים בעולם מסתדרים עם האחדות, זה נכון. אם בן אדם ייקח את התורה היהודית ויקיים אותה עד הסוף, בסופו של דבר הוא יגלה שהכל טוב, ואז הוא ייקח את התורה הזאת ויזרוק אותה לים, כי הוא יודע שבכל מקרה הכל טוב והכל אחד, אז אין טעם לקיים אותה בכלל. עכשיו, לזה הוא יגיע רק אחרי שהוא יקיים את התורה בשלמות, נכון. מי שיקח כל דבר בעולם וילך איתו עד הסוף, בסופו של דבר הוא יגיע לאותו נקודה שהכל אחד והכל טוב, זה נכון. אבל בתכלס, זאת אומרת, התכלית היא לא התורה בכלל. לא רק שהיא לא התכלית, אלא שהיא מרחיקה אותך מהתכלית. עכשיו, זה נכון שכל דבר מקדם אותך לתכלית. גם בן אדם שהולך להיות גנב, לדוגמה, אם הוא יחליט שהוא רוצה להיות הגנב הטוב ביותר בעולם, שיכול אפילו ברמה התיאורטית, הוא יגיד, אני רוצה להיות לא רק הגנב הטוב ביותר בעולם, להיות הגנב שבתיאוריה הכי טוב בעולם. זאת אומרת שברמת הפוטנציאל של המציאות למצאת את כל האפשרויות לגנוב, גם הוא בסופו של דבר יבין שהכל אחד והכל טוב. כי כל הדרכים בסופו של דבר מובילות את האדם להבנה שהכל אחד והכל טוב. זה בסופו של דבר זה הכל אחד. אבל בפרקטיקה, כמו שלרצוח, זה לא נובע בתפיסת אחדות. למרות שאפשר להגיד שהרוצח הגדול ביותר בעולם זה אלוהים, והוא עצמו עם האחדות, כי מי הרי אחראי לכל הרציחות, אונס, פשע, רשע? מי אחראי לזה? אלוהים. הרי אלוהים עושה את הכל. איפה אלוהים היה בשואה? הוא עשה אותה, מה זאת אומרת איפה היה? הוא חגג, הוא רקד על הדם. הוא גם בכה, כי הוא היה יהודים, אבל הוא גם רקד על הדם, כי הוא היה גם הנאצים, הוא היה גם בגלל, הוא עושה את שני הכוחות האלה בו זמנית. הוא עושה את הכל כל הזמן. אז הרעיון הוא שהתורה בעצם, מצד, עכשיו,
זאת אומרת, זה נכון שבפרספקטיבה מסוימת אפשר להגיד שגם הרע הוא בעצם ביטוי של טוב. כל כך טוב לך שאתה יכול לעשות רע, אלוהים הוא כל כך אחד שהוא יכול לעשות שינויים. אבל בפשיטות, מי שרוצה את האמת, התורה היא נוגדת את הבסיס שעליו היא יושבת. עכשיו, כמובן שיושבת על בסיס ראו, אבל כן, היא יושבת על בסיס לא כל כך ברור. כי האנשים, הרי הדבר הראשון שאומרים להם, זה אסור לכם לשאול מה היה לפני בריאת העולם. מי ששואל, אוי ואבוי לו, מה יקרה לו, אוי ואבוי לו, אבל אל תגלה, אל תשאל. ולמה הדת אומרת לאדם, אל תשאל מה היה לפני בריאת העולם? כי אם הוא ישאל מה היה לפני בריאת העולם, אל שם כך הוא צריך להבין מה זה אלוהים. ואם הוא יבין מה זה אלוהים, הוא יבין שהכל אחד, ואם הוא יבין שהכל אחד, ומלא הוא יבין שהתורה הזאת מיותרת, שהיא רק לבוש, שהיא רק ביטוי של אלוהים, אבל, לא, אבל התורה לא יותר קדושה מאשר העיתון בבוקר. מי נתן, בהנחה שהתורה ניתנה על ידי אלוהים, זאת אומרת, יכול להיות שגם בכלל האירוע הזה לא התרחש, אבל בהנחה שהאירוע הזה התרחש, מי נתן את התורה? אלוהים, נכון שהוא נתן את התורה, למה הוא נתן את התורה? כי הוא עושה את הכל כל הזמן. אבל מי כתב את העיתון בבוקר? גם אלוהים. מי החליט שהיטלר ירוק את היהודים? גם אלוהים. מי החליט שבן אדם יעשה עבורות? גם אלוהים. אלוהים עושה את הכל. אלוהים לא רק... בהנחה שאירוע זה יתרחש. יכול להיות שאירוע זה לא יתרחש, אבל בהנחה שהוא יתרחש. מי עשה אותו? אלוהים, ברור. אבל כל דבר שקורה אלוהים עושה. אלוהים לא נח ביום שבת. אלוהים גם ביום שבת עובד. מי עושה שיהיה כאן עולם ביום שבת? אלוהים, ברור. הוא עובד כל השבוע. עכשיו, התורה היא בעצם, יש בשכל מסוים שבסוף אם תתעמק בו, בסוף תבין שהכל אחד. אבל, אבל בסופו של דבר, התורה היא לא... היא נוגדת בכלל לתפיסת האחדות. עכשיו, אנשים שמאמינים שהתורה נכונה, ומאמינים שהכל מאלוהים, אין להם בעיה עם זה. כי הם טיפשים, הם מאמינים שהכל מאלוהים, מאמינים שאלוהים נתן את התורה, ואז זה מסתדר להם ביחד. נכון שהכל ממנו, אבל אנחנו מאמינים שהוא גם נתן לנו בחירה, שהיא גם שטוב ורע, וכו' וכו' וכו'. אבל החכמים שמבינים בשכל שלהם שהכל מאלוהים, אז הם מבינים בשכל שלהם שהתורה לא נכונה. לא יכול להיות שגם הכל יהיה מאלוהים וגם התורה תהיה נכונה כאמת. כי התורה היא רק לגוש, היא רק צמצום, היא לא יכולה להיות אמת. היא נפרדת מהאחדות של הבורא. עכשיו, ואני חדד עוד פעם, אלה שמאמינים שהכל מאלוהים, הם אין להם שום שאלה. כי הם טיפשים, הם מאמינים שהכל מאלוהים, אין שום שאלה, הם מאמינים. אבל אלה שיודעים שהכל מאלוהים, אלה שיודעים את הידיעה של הבורא, אלה שמבינים שאלוהים זה זה שזה ההוויה של המציאות, אז הכל אחד. אז מה שייך לומר שהתורה יותר קדושה מספר בישול? מה שייך? אבל זה אחד בכלל. מה שייך? ובן אדם בשורה התחתונה צריך לחפש את האמת ולא לפחד בשום דבר, ולבדוק את הדברים בשורשם, ולא להאמין לשום דבר בעולם. גם אם אלוהים בכבודו ובעצמו, אתה חושב שהוא דיבר איתך, תבדוק מי אמר שהוא צודק. אולי הוא לא צודק, אולי הוא מנסה לרמות אותי, אולי הוא מטעה אותי, אולי יש פה איזה הטעיה, אולי יש פה איזה משחק. כי הדת אומרת שאלוהים עשה את העבירות כדי שתתגבר עליהם ולתת לך שכר. ואני אומר שאלוהים נתן את התורה, גם את התורה, כדי שתתגבר על הטיפשות שבה, שאומרת לך שיש טוב ורע, כדי לתת לך שכר. כי אם אתה באמת תחשוב שהתורה נכונה, זה העונש שלך, שאתה חושב שיש טוב ורע. כי אתה כופר באלוהים, כי אתה אתאיסט, כי אתה אומר, יש טוב ורע. אתה כופר באחדות של הבורא. אבל אם אתה תתגבר על, על הניסיון, אלוהים נותן לך ניסיון, אומר לך, תקשיב, אני אתן לך תורה, אני אתחזה למשהו אמיתי, ואתה צריך להתגבר עליו, אתה צריך להגיד, לא, התורה הזאת, הספר הזה, זה רק ניסיון מאלוהים. אני אמור להבין שהכל אחד. גם אם אלוהים עצמו יגיד לי שיש טוב ורע, אני עדיין אבין שהכל אחד. ואם למרות שאלוהים אומר לי שיש טוב ורע, כי מצד האמת זה שהעולם קיים, זו הוכחה שיש טוב ורע. ואם אתה אומר, למרות שהעולם קיים, ולמרות שנדמה שיש טוב ורע, אף על פי כן אני אבין שהכל אחד, זה עצמו השכר שלך. ולאדם, גם לפי התורה, דרך אגב, אני אוסיף בקצרה, גם לפי התורה, לאדם הראשון הייתה מצווה אחת. אל תגיד זה טוב וזה רע. אל תוכל מעץ הדעת, בשכל שלך תגיד זה טוב וזה רע. והמצווה הזאת קיימת עד עצם היום הזה. עכשיו, זה נכון שהמציאו רק לך מצוות חדשות. כי משה שניסה להתקרב לאלוהים, המציא כל מיני מצוות, כל מיני טריקים וטיפים. אבל בתכלס, בשורה התחתונה, בסופו של התהליך, האדם צריך להבין שהכל אחד, ולחזור, גם לפי התורה עצמה, הוא צריך לחזור למצב שבו היה האדם הראשון לפני שהוא חטא, שאין בו טוב ורע, ושיהיה לכולם המשך יום של אחדות אמיתית שנובעת מידיעה ולא אמונה, חס וחלילה אמונה, ידיעה פנימית
אמיתית. תודה.